שלום חברים, מה שלומכם? שמי יוסי, והייתי רוצה לשתף אתכם בסיפור שלי. סיפור חיים. סיפור שאני חושב שעובר על רובנו במהלך שנותינו הבוגרות. והסיפור הוא איך לצאת מהשגרה, איך לצאת ממרוץ העכברים, איך ליצור את המציאות שעליה אנחנו חולמים ולא בטוחים שהיא אפשרית עבורנו. כגון, אנחנו חייבים לקנות בית, אנחנו חייבים לשעבד את עצמנו למשכנתה, אנחנו חייבים לעבוד המון שעות כדי להצליח. אין לנו זמן לעשות ספורט. התחלתי לנסות לשפר את חיי. קראתי ספרים, נחשפתי למנטורים שהגיעו אליי שלא במקרה, שחלקם ליוו אותי במהלך התקופה ועדיין מלווים אותי, והם אלו אשר גרמו לי להבין מהו הייעוד שלי, ומהו התחום שבאמת הייתי רוצה לעסוק בו, והתחום הוא ניהול כספים והשקעות. והייתי רוצה לעזור לכם צעד צעד, גם לאלה שחושבים שזהו תחום שמוזר להם, כיצד לנהל את כספכם וליצור לכם מציאות אחרת, מציאות טובה יותר בחייכם. אם גם אתם רוצים להצטרף וליצור בחייכם מציאות אחרת, יירשמו ברשימה שמופיעה למטה, ואשמח לשתף איתכם פעולה. תודה ויום מבורך לכם.